אנחנו בפרק נוסף של אתגר סימזין בלום, דור הבטרקאפ, דור הנורית, זאת היורשת שלנו, לינה ברי, לינה בלום. בפעם הקודמת התחלנו לעבוד איתה על השאיפה, ביקרנו את הבני דודים שלנו, גילינו קצת את האהבה לגיימינג, עוד דבר שקרה בפרק הקודם זה שהחתול שלנו, אוליבר, וואה, אפשר לראות אותו דוהר פה, הוא גדל לחתול בוגר, ואח שלנו, אנטוני, בחיין, הוא גדל לאינפנט. אז קדימה, בואו נראה מה השלב הבא של השאיפה שלנו, להשיג 3 במנטל סקיל. מדהים, נעשה את זה. אוקיי, זה פלאוור פסטיבל היום, אז אנחנו צריכים לחפש ביצים, לתת פרחים, לנקות ולפגוש את ארנב הפלאוור בני, אז בואו נעשה את זה כל עוד יש אור ויפה בחוץ, זה באמת היום הראשון של האביב. אפשר לאכול מק אנד צ'יז בחוץ, מי שפנוי. ואז נתחיל את הפעילויות של הפלאוור פסטיבל. כל המשפחה, כל הגדולים יכולים לשבת פה ולהתחיל לחגוג את הפלאוור פסטיבל. אז נתחיל את, אומייגאד, הני הביאה לנו מתנה, תכף נפתח אותה, אולי התגעגעה אלינו שלא היינו, כי ישנו אצל הבני דודים. אז אנחנו נשב שנייה לאכול עם ההורים, לפני שנתחיל את הפעילות של הפלאוור פסטיבל, שזה לחפש ביצי פסחה וזה. Talk about best color, צהוב וירוק, כמובן, ליטרלי צהוב וירוק. או, אוכל, מותר לך להתחלק איתי במק אנד צ'יז שלי, זה בסדר. שמתי פה אגב שיח וואו, כי החתולים, הבנתי, יכולים להיכנס לפה ולהוציא נוצות. אז אנחנו כמובן בשביל הדור של לינה, אני אזכיר לכם, צריכים להשלים את אוסף הנוצות ברגע שאני אמצא את זה. הנה, יש לנו 6 מתוך 12. תראו, היא מתחלקת איתו, זה כזה חמוד. אני יושבת, אני וחברי הטוב ביותר יושבים לאכול ארוחת צהריים אביבית. יו, יש לה מיילסטון של השריפה, first fire, אז היא תמיד תסגור את השריפה הזאת. טוב, אני ממש נותנת כאילו לשאר בני הבית to do their own thing כזה, כי אני בעיקר רוצה להיות עם לינה. שיניתי טיפונת את החדר, זה מאוד מינורי, אני לא חושבת שתראו את זה אפילו, והייתי צריכה להגדיל קצת כאילו את הצד הזה, אז הגגון הזה עבר עכשיו לפה, וזה כאילו יותר מאוזן כזה גם ככה. טוב, אז אתם יודעים מה אנחנו נעשה? מהיום, פקל, כל משפחת בלום מסתובבים עם פרח מוות אחד עליהם. לא, מה יכול להיות? מה אכפת לי? זהו. אי, מצא ביצה רגילה. אוי, זה בג שהיה לי פעם. שזה מוצא ביצים רגילות במקום ביצי פסחה. לא נורא, לא כזה אכפת לי. הביצי פסחה במילה מכוערות. אה, לא, אוקיי, זה מוצא גם ביצים כאלה. ייי! אוקיי, מצאנו את כל הביצים שהיא רצתה. אדם, בוא ותיתן לה את הפרח, את הסחלב, בשביל החג. Give her the orchid. אז הנה, אבא מביא לה סחלב, מתנה לפלאוור פסטיבל. יו, זה כזה אדם. יו, מהמם. אוי, והחתול שלנו כבר מלוכלך ואוי אוי אוי. מתגלגל פה באפר. לא, no playing in trash. בגלל שהוא מפונק, אז היא מתחננת בפניו שהוא לא, כאילו, לא יעשה את כל המיסבייביורס האלה. היי, הנרי פה, הוא הביא מתנה ללינה. וגם ברנדן פה, אוקיי, הבנתי, אז כל המשפחה פה ויזיטינג. בואי, תבקשי, קחי מסבא את המתנה. בוא להביא לך מתנת חג. ייי, אז ניקינו, זה גם בשביל החג, ואז תביא לסבא את הפרח או משהו. יביא לאריקה את המתנה. מעניין אותי נורא מה הוא הביא. אבנוי. משהו לחג. טרבור ורילי, מה זה? זה בובה כזאת, אז תני את זה ללינה. זה אובייסלי בשביל לינה. ואת, לכי לסבא ותתני לו פרח. בוא נלך לתת לסבא את הפרח, שישמח פרח לחג. חג שמח, סבא. ייי, אוקיי, אז יש לנו כמעט הכל, חסר לנו רק את הפלאוור בני, אבל לא כזה אכפת לי מהפלאוור בני, הוא גם לא נראה לי שהוא בא לכאן. תראו, הם פה ישנים ומבלים ביחד. לינה, תלך למלא פה אוכל, כי זה יעלה לאחריות, ואחרי זה היא תתקלח, ואז היא צריכה בשביל השאיפה שלה להעלות מנטל. אז מרגיש לי שזו הזדמנות מצוינת לשחק עם הסט וטרינר שלה פעם ראשונה שקיבלה להם הולדת. ואדם ואריקה, שניהם ישנים בבית עץ. טוב, אז לינה קצת תשמור על אח שלה שישן פה על הרצפה והיא תשחק בסט וטרינר שלה. היא נותנת זריקה לדובי, היא בודקת אותו. תראו, זה הכי לינה. זה הכי לינה. לא, תשימי שוב את הסטטוסקופ, בבקשה. אני ממש הייתי צריכה את זה לטעם בני לינה. אני אף פעם לא התעמקתי בהם שהם משחקים בזה. יש! יש! היא שמה את הסטטוסקופ שוב. ואנטוני פה עדיין ישן איתנו. זה מעלה למנטל.
שזה מדהים, וזה אמור לעלות לה גם אמפתיה, לדעתי. ייי! עכשיו עלינו לרמה 3 בשאיפה, אנחנו צריכים לישון בבית עת, להשיג רמה 6 יצירתיות, ורמה 5 מנטל. אומייגאד, הביצה שלי מוכנה לבקוע! אדם, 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 אדם! אדם עכשיו ילך להבקיע ביצה. ביצה פרוחית. יא! בן או בת, בן או בת. חמוד! לא היה לי מוזיקה. איזה רגע מחמם לבבות. יאי! את תלכי לישון בבית עץ. Sleep in enclosure. היא צריכה לישון שם 6 שעות. לילה הולכת לישון בבית עץ כי אני מכריחה אותה. היא רק צריכה לישון פה 6 שעות, היא לא צריכה לישון פה כל הלילה. לילה טוב! אנחנו צריכים לבדוק שהיא לא מתעוררת והיא יוצאת משם. אתה מאכיל את אנטוני. חתולי אוכל. הני עשתה פה פיפי ועכשיו היא קצת שומרת על הבית מבחוץ. ללינה נמאס פשוט שאח שלה מאיר אותה בלילה עם הבכי, אז היא הייתה כזה, פאק איט, חם בחוץ, אני הולכת לישון בבית העץ, כי אני אשן שם יותר טוב מאשר בחדר. אנטוני עושה אמבטיה פעם ראשונה. אמבטיית קצף אפילו. היא הלכה לישון בערך ב-11, זה אומר שבערך ב-5 בבוקר זה אמור להיות לה מושלם. אנחנו מטפלים פה בבני הבית החסרי אונים, בזמן שלינה ישנה. יובינה. ייי, הוא התהפך על הגב. אני כל כך אוהבת שהחתול יושב על השולחן. הוא כזה, זה הבית שלי, ואתם רק משלמים פה שכר דירה. ברנדון כזה מסתכל עליו. למה אני פה? גם פה יש תינוק בוכה, גם אצלי יש תינוק בוכה. החתול ישן על השולחן. איזה חמוד, אריקה וברנדון קרובים, בטח שהם קרובים. בדיוק באתי לשלוח אותו הביתה, אבל בסדר, הם יכולים להיות קרובים. כולם ישנים, כולם ישנים. את לא מתעוררת לי, את לא קמה לי. ייי! ישנה 6 שעות בבית עץ. אדם ואריקה ישנים מחובקים. אוי לא, פוגי! סליחה, פוגי שלי שוב פעם אתגר אותי פה. עכשיו אנחנו נטפל באיזה מלודרמטית שלי. אוי, הוא אדולט כבר! חשבתי שהוא כאילו... טוב, הוא היה בעצם יאנג אדולט הרבה זמן. אז בעצם אחרי שהיא ישנה בבית עץ, אנחנו רק צריכים... רמה 6 קריאטיביטי, רמה 5 מנטל. טוב, אני חושבת שלינה יכולה להתעורר. נראה לי שהיא נהנתה לישון במתחם שלה. לפחות היא במצב רוח מאוד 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 טוב. בואי נאכל. מה? טיפקס עכשיו רוצה לעזוב אותי. יואו, נוראים. נכון, את דגרת עכשיו מלא זמן בגלל זה, אבל זה לא אשמתי שבקוטג' ליבינג אם התרנגולת דוגרת אז היא לא אוכלת. זה לא אשמתי, כאילו. אמרנו שלאפרוח החדש נקרא שרק. כי לינה בחרה לו את השם. אז זהו בן, אז נקרא לו שרק, נהדר. ולינה, יש לך 20 דקות לפני בית ספר. אם לא אכפת לך לבוא ולהגיד לחתול שלך בוקר טוב. שיהיה לך יום טוב, אהובי. שיהיה לך יום טוב, צ'ונקסטר. חבל שאני לא יכולה לקחת אותך לבית ספר. תאמין לי, הייתי לוקחת אותך לבית ספר אם הייתי יכולה. ביי אוש. שיהיה לך יום טוב, מיי בסטי. ביי לינה, תהני בבית ספר, יום טוב. פוגי! כל כך הרבה זמן לא ראיתי אותך מקפץ. אז לשאיפה החדשה של אדם, אני צריכה להמשיך לעשות כזה קטורת ומוזיקה, אז בואו נדליק פה את המוזיקה שלו. מוזיקת ניו אייג' כמובן אחרי שאני אתן לשרימפ מתנה. זה הארנב שלנו שרימפ. אוי, נו באמת איתך אוליבר. סליחה? בזמן המבחן, המורה תפסה את קרולינה מסתכלת על מבחן של תלמיד אחר, אין מצב. I'm sure it was a mistake, זה מה שאדם יגיד, אין מצב. אוקיי, אז זה העלה לה אמפתיה, שזה טוב, כי היא צריכה להיות אמפתית ולא אכפת לי אם היא לא תהיה אחראית כל כך. יואו, רק 9 בבוקר, זה הרגיש כאילו עבר יום שלם כבר. הוא מדבר עם אריקה, חמוד. ואז תלך ותדליק לך קטורת. משהו לעבודה. כזה invigorating cinnamon. אנטוני הוא אינטנסיבי, זה אומר שהוא כאילו הרגשות שלו מאוד גדולים. הנה, riled up. Too much fun, no such thing. אנטוני could keep playing forever. אז תשחק. הנה, הוא דיבר איתך. היה לו מיילסטון שהוא דיבר עם אריקה. הוא אמר, אמא. אז לינה אמרה אבא קודם, ואנטוני אמר אמא קודם. אריקה, את יכולה בינתיים להוריד את הקישוטים, כי היא בן אדם נקי ומסודר, היא לא תרצה שיהיה להם קישוטים יום אחרי החג. אתם יודעים, אמריקאים הם מאוד anal על הדברים האלה. Taking down the Christmas decorations and shit, כזה. אוי, fire, fire! הקופסת מזכרות שלי! No! No! Not my keepsake box!
נו, זה הקטורת שלו. לא, איזה בעשה, I'm dead. טוב, אז נראה לי שלמדנו מזה לא להשאיר את הקטורת ליד הקופסת מזכרות. אה, נשמרו לי הדברים, נשמרו לי הדברים, נשמרו לי הדברים. It's fine. אה, הוא נהנה מזה, הוא לא אכפת לו אפילו. לאדם יש זמן פנוי בהפסקת צהריים. האם הוא צריך אם שהוא ילך לחדר כושר או יקרא בלוגים על עצות לקריירה? הוא כבר ברמה 10 בקריירה, אז הוא ילך לעשות יוגה בחדר כושר. וזה הלך לו טוב. Calm down, אוליבר. אוליבר פחד. הוא שם בוען בפה, נהדר. אריקה בחיים לא תסכים שיהיה כזה מלוכלך, כאילו. כן, הנה, היה פה טרופי פוטבול של אדם, למזלנו זה פשוט נותן לנו לקנות כזה עוד אחד. כן, נצטרך להביא את זה שוב. אולי הפעם נשים את זה רחוק יותר? לא יודעת. אולי נשים את זה פה. וואי, אריקה, סליחה. אני הבדתי אותה ממש קשה והיא חולה. יש לה חום, אז אחרי זה אני אתן לה לנוע. אוליבר, אוי, סליחה. תוציא לי נוצות אבל אם אתה נכנס לשיח כל הזמן. לינה חזרה מבית ספר ויש לה פרויקט. איזה פרויקט קיבלת? של הרגש. אז אנחנו נעבוד על זה, אל תדאגי. יש לנו בובה שקיבלנו מסבא הנרי, שאפשר לשים אותה כאן. את הפרויקט אחרי זה, את הביצת פסחה. נשמור לדור הלוונדר, אז נשים אותה כאן. לינה חזרה אז מבית ספר, היא מרגישה מאוד פלייפול. funny school day, היה לה יום ממש ממש מצחיק, ואם אתם זוכרים כאילו, היא וג'ספר כאילו מאוד מצחיקים אחד לשני, אז יכול להיות שהיא בילתה היום הרבה עם ג'ספר. זה בן דוד של הג'ספר, יש להם קשר ממש טוב, הם בני דודים, הם חברים besties, ואנחנו נבקש ממנו לקחת אותנו לארקייד. אז בגלל שג'ספר קצת יותר גדול, אז נותנים, כאילו זה בסדר שהיא תלך איתו כזה. אנחנו נוסעים לווינדנברג, שבקאנון זה קרוב, כי זה אירופה וזה אירופה וזה מספיק קרוב, ואנחנו נוסעים לנרוול ארקייד אין פיצה, שזה בניתי את ה... חנות הזאת, משחקייה הזאת, יש סרטון אפילו שאני בונה את זה, אז אתם מוזמנים לראות. אנחנו לא ניקח את ג'יימי, כי זה היה נראה שג'יימי פחות בקטע של לבלות עם לינה, אז אנחנו, זה בסדר שנלך רק אנחנו בג'ספר. הנה ג'ספר, בוא נגיד לו כזה, ייי, תודה שהבאת אותי לפה, וזה. אז רגע, אני אראה לכם את המקום. ככה הוא נראה, זה כבר בגלריה שלי, וזה ללא סיסי בכלל. בוא ניתן חיבוק, מחוץ לארקייד. בואו נתחיל ליטרלי בארקייד עצמו, בשביל זה באנו. קדימה, בואו נתחיל לשחק. אז אם לא ראיתם את הסרטון, יש לנו בצד הזה ארקייד, שהוא יותר מתאים לילדים, יש פה משחקים, כדורגל שולחן, רחבת ריקודים, ופה יש את הזה עם הפרסים שאפשר לקבל. בצד הזה יש חנות גיימינג, שזה כמו כזה פריק, אם אתם מכירים. יש פה טורנירים של גיימינג, יש פה... עמדת פלייסטיישן עם כל המשחקים החדשים ופלזמה וכזה, זה מקום אבל באמת יותר לגדולים, זה פחות מתאים לילדים להרגשתי, ופה יש פשוט שירותים, וכאן יש פיצריה שאפשר לשבת ולאכול. ג'ספר ולינה ייכנסו לארקייד עכשיו. יו, זה היה מוזיקה מהסדרה של קלר, אם אתם זוכרים, אם מישהו היה רואה את הסדרה של קלר. והוא מלמד אותנו לשחק בספייס אינוויידרס פעם ראשונה. סבתא היילי מתהפכת בקברה, מרוב גאווה. אדם קיבל העלאה במשכורת, יפה. אבל הדבר האחרון שמעניין אותי עכשיו, to be honest, זה אדם והעבודה שלו. יאה, let's go. I love video games, היא מרגישה את זה, ו... playing for keeps. היא ניצחה אותו! אז בפלייסטיישן הוא ניצח אותה, אצלם בבית, אבל הפעם היא ניצחה אותו. הוא כבר מבלה פה עם הגדולים. מי זה? hot, דוויין. זה הבן המועמד של מקווה. This guy is hot. הוא אמר כזה, רגע, אני הולך שנייה לבדוק אם מגיע Assassin's Creed החדש לאפריק. הם שמו לי, הם שמרו לי מאחורי הדלפוק. אז אנחנו נשחק בכדורגל. אז עכשיו אנחנו משחקים קצת כדורגל שולחן, היא אתגרה אותו. אז מעניין מי מהם ינצח. תגידו לי על מי אתם מאמרים, על ג'ספר או על לינה? אני אומרת שג'ספר ינצח הפעם. אוקיי, ג'ספר ניצח, כצפוי. בסדר, אל תיסור לוזר. או שהוא עוד לא ניצח עדיין, הוא הבקיע לשער. אז אלה באו ביחד, יזמין וקוקי ג'אר. בוא נראה קצת מהפוינט אוביו של לינה. אני רוצה שיהיה הכרעה מי ניצח, אבל... אין משחקות פה בצעצועים של הפרסים. תראו, הטינים פה יותר... ממש טיני פה. איזה כיף זה שהם משתמשים בדברים, וזה... This is so fun. מה
לא ידעתי מי ניצח ומי הפסיד, אבל אני רוצה ללכת להכיר את קוקי ג'אר, כי היא נראית ילדה ממש נחמדה, היא הסתכלה עלינו כזה גם בזמן ששיחקנו וזה. נעים מאוד! יאה, הכרנו ילדה חדשה, קוקי ג'אר. בואי נלך לקנות סנק במכונת שקיעה. אוי לא, אוי לא, הבאתי את אנטוני לפה בטעות. לא, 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 לא. אוי, איזה טעות. רגע, אז נגיד, אוקיי, נגיד שאדם בא להחזיר אותה, אוקיי? זה מה שאנחנו נגיד. הוא בא עם אנטוני להחזיר אותה. לינה, תקני סנאק, בבקשה. בוא נקנה לה וג'י פיצה רול-אפ וסודת לימון כזאת. ימי. והיא תהיה כזה רגע, אבא, אני מסיימת לאכול, ואז בסדר? זהו, אנטוני התגעגע, ואדם היה כזה, בוא נלך להביא את לינה מהארקייד. אדם ייקח פפרוני ומיץ ענבים. אז הנה, לינה שותה מהסודה שלה ואוכלת את המקל פיצה שלה. אז בואי תשבי עם אבא, אחרי שקניתם כזה קצת פודיז, תאכלי את הפיצה שלך, ואבא גם יאכל את הפיצה שלו. איזה חמוד זה בכיכר העיר של ווינדנברג, אני אף פעם לא מבלה פה בווינדנברג. לינה שנייה תלך לשירותים, בזמן שאדם מסיים את השתייה שלו, את המיץ ענבים שלו. מי זה? זה קיושי אירו. אני פשוט שיניתי לו את השם כדי שלא יהיה לי פעמיים קיושי אירו, אבל he's still hot, אפילו כ-NPC. אוקיי, ובוא נלך הביתה. קצת חוזרים מאוחר, אבל לא נורא. אוקיי, לינה, לישון. אריקה לא אוהבת את המוזיקה של אדם. זה כזה מצחיק. היא לא אוהבת מדיטציה והיא לא אוהבת את המוזיקה ניו אייד שלו. אני רוצה לזרום עם זה, זה ממש מצחיק בעיניי. כי זה מראה כמה שהם כזה הפכים בעיניי. אוקיי, עכשיו תלך ותדליק עוד קטורת. נעשה פיספול עכשיו, כי זה לפני השינה כזה. לאט לאט אנחנו נגיע ל-40. זה פשוט מלא דברים קטנים שצריך לעשות. בסדר, שישן על הידיים אם זה מה שהוא רוצה. אם זה מה שימנע ממנו להעיר לי את הילדה. לך לישון, פשוט תלך לישון. הנה, כמובן, שהוא העיר אותה, אז היא הולכת לישון על הספה. מסכנה שלי, כן, אין מה לעשות, תשניה על הספה. יואו, לינה, סליחה, אהובה שלי, סליחה שכל יום זה ככה אותו דבר. פשוט תלך לישון. אוף. אנטוני גדל. מחר! אוי, תודה לאל. כבר מעכשיו אני אומרת לכם, לא יהיו להם עוד ילדים. שניים וזהו. שניים וחיות. לינה, תלכי לישון גם במיטה של ההורים. זהו, אז לינה הלכה, די, נמאס לה, היא הייתה כזה, אני, די, די. היא יכלה לישון קצת במיטה של ההורים עם האדם, זה בסדר. אוי, כזה, אוליבר כזה אומר לי, אני תתרחקי עכשיו, אני אוכל. My foodies. אתה לבוש כמו דובי. עכשיו היא תספר לו סיפור. שקט, הנה, הוא הולך לישון, אומייגאד. תודה, תודה. לילה טוב. זה היה נורא. פשוט עד 4 בבוקר הוא לא צריך ללכת לישון. אריקה יושבת לאכול ארוחת בוקר עם אוליבר, מנהלים שיחה מאוד ערה, אתם שומעים? הוא רוצה אוכל. תני לו קצת מהעוגת מאצ'ה, בסימס מותר להם. הנה, היא נתנה לו קצת מפונקי. לינה איבדה צעצוע שהיא אוהבת והיא לא מוצאת אותו. אז אדם יכול להגיד לה, או תמשיכי לחפש אותו, או תשחקי עם צעצוע אחר. אדם יגיד לה, פשוט תשחקי עם צעצוע אחר. It's not that deep, כאילו. יפה. לא עשינו פרויקט לבית ספר וגם לא עשינו שיעורים. תעשי שיעורים זריז. וואו, תראו איזה יפה הסלט הזה נראה, עם אבוקדו וזה. היא אומרת להני בוקר טוב. I think that's cute. יו, איזה גבוהה היא. כלבה ענקית, אבל עדינה כל כך. אוי לא, הוא על המיטה שלה והוא מלוכלך. חתול, נורא. צ'ומפ, תנשך אותו. זה יהיה מצחיק. בבל. הם חמודים. אריקה מטפחת קצת את אוליבר. אפשר לראות שאוליבר השאיר לה פה נוצות שהיא תוכל לפתוח כשהיא תחזור מבית ספר, אז אני בטוחה שהיא מאוד תשמח מזה. אני אהיה פה עם אריקה בבית. וואו, הכל פורח כל כך יפה. תראו את האפרוח שלי. תרנגולת בסדר, נכון? They look okay. אני אהיה פה קצת בחווה עם אריקה. טוב, אני הולכת שנייה ל-manage worlds וחוזרת. כי יש לו באמת ביי, הוא כל הזמן ישן וקם, אני לא יודעת מה הסיפור. קורה גדלה! הבת של הנרי וג'ואן גדלה לילדה והם הביאו כלב. אז בואו ניכנס ונעצב אותה שנייה. זה הכלב שלהם, דוגי קוראים לו. אז הנה קורה, הדודה של לינה, שהיא בעצם בגיל שלה. השאיפה שלה זה mind and body, היא ילדת ים. ככה היא נראית מקרוב. ואלה הלוקים שלה, זה ה-everyday, זה הרשמי, זה האתלטי, זה השינה, זה המסיבה.
הבגד ים, מזג אוויר חם ומזג אוויר קר. תרשמו לי מה דעתכם. אם אפשר לא להיות תקוע בלופ של שינה, זה יהיה נהדר. אנטוני, פניתי לאנטוני. יפה, אתה עכשיו תישן, ואת מה? את עדיין עושה לי הרווסט. יש לנו ביצים? יש לנו ביצה אחת ברת בקיעה. נשים אותה. כולם מדברים על מסיבת יום הולדת שלינה לא הוזמנה אליה. היא חשבה שהמארחת היא חברה שלה, זה לא הגיוני. האם היא צריכה לשאול את החברה שלה או לשחרר? אני חושבת שלינה הייתה משחררת, אני לא חושבת שהיא הייתה שואלת כזה. כי היא עדינה כזה, אז let it go. היא קיבלה הזמנה, אבל היא הייתה כאילו בלוקר שלה כזה, מתחת למלא דברים. טוב, אז טוב שהיא לא שאלה. לינה פגשה את מרן בבית ספר, אז היא פגשה, אולי זאת הילדה שכזה לא הזמין... כאילו שהיא חשבה שהיא לא הזמינה אותה ליום הולדת שלה, אבל היא כן הזמינה אותה ליום הולדת שלה. לינה חזרה מבית ספר, היא גובעת ברעב. דבר ראשון, אם לא שמת לב, החתולה השאירה לך פה מתנה, אז בואי נפתח את המתנה של הנוצות. אחרי זה תאכלי, בסדר, עוד שנייה, אבל תראי מה אוליבר השאיר לך פה. אז אמא תפתח לה. ייי! אני לא חושבת שזה משהו שלא היה לי דו. פרות יש לי כבר, קרו גם יש לי כבר, ו... דאק גם יש לי כבר. שלושה כבר היה לי. בואי נאכל מק אנד צ'יז קצת, ואז נעבוד על הסקילים שלך, לינה. אתה יכול להפסיק להתאבסס על האוכל של התרנגולות? אין לזה צורה. אוקיי, יופי, אריקה סוף סוף הלכה לישון קצת, כי היא עבדה ממש קשה כל הבוקר. לינה אוכלת צהריים. אוי, הני, אני יודעת, אנחנו צריכים... צריך לקחת את הני לווטרינר! אני חושבת שאנחנו ניקח את הני לווטרינר עם לינה וזה. רציתי לעשות סקילים, אבל בסדר, נעשה את זה אחרי זה. אוקיי, אדם חזר, אריקה ישנה ואנטוני ישן, אז אדם ולינה יכולים לקחת את הני לווטרינר. כי היא ממש מסכנה ולא מרגישה טוב. תעשי לה, what's wrong? תגידי לאבא כזה, אבא, הני לא מרגישה טוב. יש לה כזה ריר וזה. הני סיק. אז עכשיו אנחנו נגיד לאדם וניקח אותה לווטרינר. ברור שלינה תרצה לבוא. אנחנו ניקח גם את אוליבר, כי צריך לסרס אותו. בניוקרסט יש וטרינריה, הילסייד היילנדס וט. אז הגענו לווטרינריה, היא מאוד רגילה, היא מאוד חמודה, מאוד שכונתית, אין פה יותר מדי מה לראות לדעתי, למרות שכן יש פה שתי קומות, יש פה כזה נראה לי מקום שאפשר לאמץ כזה כביכול, יש פה כל מיני חדרים, ודי מושקע פה, אבל מאוד מוסדי, אפילו יש פה משחקים לילדים. בואו ניכנס, ונרשום את הני לריפוי, דבר ראשון. מישהי רוצה שלינה תתרום כסף, לעמותה. אז אולי זה כזה, יש בווטרינריה כזה צנצנת של תרומה, כזה תנו לחיות לחיות, אז היא תורמת שקל שיש לה מהדמי כיס. אוקיי, עכשיו אנחנו נרשום את הני לריפוי. היא רוצה להכיר את החתול החולה הזה, את ג'וניפר. אוי, לא רע. אבל, היא שמחה, זה עשה לה מצב רוח טוב from meeting a new cat. בוא נלך איתה, זה פה, בואי לינה, בואי, אדם בוא גם לפה, וואלה מחשב, בסדר, you chill, אני ולינה פה ננהל את האירוע. אחרי זה אנחנו נשאל את הווטרינר שאלות, נראה לי. אפשר לדבר איתו תוך כדי שהוא עושה את הבדיקה או שזה יפריע לו? לא, הוא לא נותן לדבר איתו, אז בואי תשבי ותסתכלי, או שאפילו תעמדי פה ותסתכלי. והיא כזה, מה זה? מה אתה עושה עכשיו? מה זה המכשיר הזה? אנחנו כמובן ניקח את הטיפול היקר ביותר לתינוקת שלנו. 750 סימולנים, קל. אוקיי, עכשיו הוא נותן לנו זריקה, ולינה מאוד מתעניינת. איך קוראים לווטרינר? תצויה, האמת שהוא מגניב. קול, הני סיימה. בואי תגידי לה כל הכבוד. תעשי לה קודם כל become companions. היא אומרת לה כל הכבוד, היית כל כך טובה. עכשיו אנחנו נבקש לרשום את אוליבר לסירוס. בואו עכשיו נלך לניתוח עם אוליבר. זה למעלה פעם. זה יהיה פה בטח. גו. איזה חמוד זה שיש cat trees לחתולים האלה. אוקיי, אז עכשיו אוליבר ייכנס לסירוס. וזה אותו וטרינר, זה תצויה מטפל גם בו. אז הנה, היא שוב כזה מסתכלת, שואלת שאלות, והוא מאוד סבלני ונחמד, מרגיש לי.
הוא יצא עם קונוס. אני רוצה שהיא תעשה לו לווטרינר respectful introduction. אוקיי, אוליבר סורס, ובקרוב נוכל להוריד לו את הקונוס. עכשיו אני רוצה שנשאל את הווטרינר כזה, אדוני, אם יש לך זמן, אני אשמח לשאול אותך כמה שאלות. אז הנה, עכשיו אנחנו נשאל אותו שאלות כזה. Interests, נדבר איתו על חתולים. כזה, כמה זמן אתה וטרינר כבר? ואנחנו נדבר איתו גם על התחום העניין הנוספים שלה, כזה. Interests about interests. נשאל אותו כזה, רגע, ומה צריך לדעת כדי להיות וטרינר? איזה סקילים צריך? איזה תואר צריך? בלה בלה בלה. אוקיי, הוא אוהב משחקי וידאו, אני גם אוהבת משחקי וידאו. הוא הולך, טוב, הוא מאוד עסוק עכשיו. בוא ננסה לשחק איתו קצת עם הלייזר לפחות, אולי הוא ייהנה מזה. אוליבר, אחרי הסירוס שלו. אז עכשיו היא קצת תיתן לאוליבר צומי גם, ואז נלך הביתה. ובבית אתה עשית פרויקט שלך לבית ספר, כי אנחנו חייבים לעשות את זה. כאילו, הווטרינר פה זה לא היה במקום לימודים. יו, איזה כיף שמחר מבגרים את אנטוני! היי, חזרנו. היא נהנתה מאוד מהביקור אצל הווטרינר. וגם, אובייסלי, הם בסדר. כאילו, החיות בסדר, לא קרה להן כלום, אז... ואז אנחנו נשב לעשות שנייה בחוץ שיעורי בית. יש לנו פרויקט של הרגש, שאנחנו נעשה אותו פה ליד למון. תודה לאל, זה עוזר לי עם מנטל. הני, את גם באה לעזור? טובה. אז הנה, אני עושה פרויקט עם אימא. זה מעלה לי מנטל, שזה מעולה לי בשביל השאיפה. וכמובן שהני עוזרת, וגם למון עוזר. אתה בסדר? לא, הוא שורד לי את המיטה, הוא נוקם בי על זה שסירסתי אותו. אני אומרת לכם, יו, סליחה, אוליבר. הוא לעולם לא יקשיב לנו, הוא מפונק מדי. פליז, פליז, לא את המיטה של לינה. איזה חמוד שיש להן, אותה שפת גוף, אתם רואים? שאין שתיהן כזה. אדם גם מצטרף עכשיו. איזה משפחה חמודה. ייי, הגענו לרמה 4 במנטל, אנחנו רק צריכים לעלות לרמה 5 בשביל השאיפה. אחרי זה אנחנו נעשה גם את השאיפה של המנטל, כי זה יעזור לנו עם פרוגרמינג ווידאו גיימינג. ייי! יצא טוב? אקסלנט! לוק את יו גו! אפשר להפעיל את זה? תעשי סטארט קמיקל ריאקשן, בוא נראה איך זה עובד. יפה, קיוט, יפה, put in inventory, תקחי את זה לבית ספר מחר. בוא תשב לידי. הנה, אנחנו נתפנק קצת עם החתול המסכן שלי, מסכן. יפה, קצת נפנק אותו ואז נלך לישון. תנסי לעשות שיעורי בית, אני יודעת שמאוחר, אבל כאילו תעשי, כי את היית שוב אצל הווטרינר כל הערב במקום ללמוד כמו שהיית אמורה. יפה, סיימנו שיעורי בית, אנחנו נעשה פי וסליפ. מי זה? ג'ספר! מה ג'ספר עושה פה ב2:30 בלילה? וואט? ברור שהיא תכניס אותו. What are you doing here? הוא כזה בעייתי, באמת. אני לא יכולה לברוח איתך מהבית עכשיו. מה הסיפור? Share secret. תהי כזה, מה? והוא כזה, כן, רבתי עם ההורים, אז באתי לפה. הלכתי לפה ברגל, ב2:40 בלילה. מה קרה? ממש כיף להיות איתך, אני ממש נהנית לבלות איתך זמן, וזה... וואו, איזה כיף. רגע, זה... אקסידנטלי יצא לנו רגע חמוד של המשפחה. כל המשפחה באותה תמונה. אתה בסדר? וואו, השארתי את אבא לטפל בו כל הצרכים שלו במצב מדהים. אני פשוט לא אגע בו יותר. הנה, אנחנו נשב פה עם ג'ספר לאכול. היי, הוא מכיר את הני, ג'ספר, והיא אוהבת אותו. הוא סיים כבר לאכול, הוא היה רעב, אז הוא סיים ממש מהר. אוקיי, יש להם דינמיקה חדשה של ג'וקסטרס, בטח, הם אוהבים לעשות צחוקים ביחד. אדם, בוא תדליק לכם קטורת. אתה משחק, חמוד. או, נראה לי יש פה מיילסטון שהולך להיות. מה מיילסטון? הוא למד, רק עכשיו הוא למד להתהפך, טוב. אז עכשיו אדם יעשה קצת שיחה עם ג'ספר כזה. ברור שאתה תמיד יכול לבוא אלינו, אבל אתה רוצה לספר לי שנייה מה קרה? כאילו, אמא שלך יודעת שאתה פה? לא, די, אוף. מה, זה שוב פעם זה? או מה הפעם? מנורה על תו האש, אוי לא, אוי לא, אוי לא. אז אני אשים קטורת בחוץ. זה מה שאני אעשה, איזה טעות, וואו, ריפלייס, ריפלייס, ריפלייס. אופסי! מסכנה שלי. אבל יש לי עוד נוצות. אבא יפתח בשבילך את הנוצות, בסדר? ואז נראה מה יש חדש פה. אפשר להוריד לו את הקונוס כבר, תודה לאל. תשמעו, יכול להיות שאני צריך כאילו לתת לה באמת יום חופש מבית ספר, כי היא ישנה כאילו ממש לא טוב בלילה. אז בואי תתקשרי לבית ספר. Take a vacation day, כן. את לא יכולה ללכת היום, אני מצטערת. יהיה לך יום בבית.
זה בסדר. לכי אבל תשני פה כאילו שוב במיטה של ההורים, שאף אחד לא יעיר אותך. וואו, ג'ספר, זה היה אינטנס כאילו קצת, אבל נחמד שאתה פה איתנו. האם אנחנו מנסים עוד פעם להביא את הקטורת? כי אדם צריך את זה בשביל השאיפה שלו. פעם אחרונה. אוקיי, עכשיו פה זה שרף את המנורה. אז אם אני אשים את זה בחוץ, אולי זה יהיה בסדר, כי בחוץ זה לא יכול כאילו לשרוף שום דבר. עכשיו אנחנו נכין עוגה ונבגר ברגע שהוא יתעורר את אנטוני, כי כפי שאפשר לראות בלוח השנה, זה יום ההולדת שלו. יאללה, קצת תרגע. הילדים, השריפות, everything was so intense. תריח לך קצת קטורת. יופי, מסכנה, תשני עד מאוחר. עכשיו הוא עושה יוגה מאוד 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 יפה ברגעים, ברגעי החסד ששני הילדים ישנים. ואוליבר פה, הארנב הזה סנאפ פה, ברונו נמצא כאן. נכין עוגת יום הולדת לאנטוני, בזמן שאריקה תרחץ את הני שהתפלשה בשיח. יפה, בוא נשים פה נרות ונחכה שהטרוריסט יתעורר. היום אתה עובד מהבית, אתה לא יכול לפספס את יום ההולדת, אבל תשנוץ עד ש... עד ש... הוא הביא לי נוצות! אופן, אופן! יש! איזה נוצה? פינץ'! ייי! אז אנחנו בשבע מתוך... whatever. כל המשפחה ישנצו ביחד. Celebrate Anthony's birthday. I know. I'm just about to, if you don't mind. וגם אוליבר ישן, ואפילו הני ישנה. תקשיבו, זה כל כך חמוד. יום רביעי בצהריים, אנטוני והני ישנים פה. אריקה ישנה פה ליד אנטוני. אדם ישן ליד אוליבר, ולינה ישנה במיטה של ההורים, כי חפר לאח שלה הקטן. תאיר בעדינות את... אנטוני? אבל הנה, את ממש יכולה להתעורר גם כבר. קומי ותצחצחי שיניים, למה ישנת עכשיו כמו מתה? זה היה לה מלחיץ, השריפה. אז היא לקחה mental health day. ותחליפי בבקשה בגדים. אבל את לא צריכה להסתובב בפיג'אמה באחת בצהריים, זה סתם bad vibes. אנחנו נעזור לאנטוני להתבגר. קדימה! ייי! כל הכבוד, איזה חמודה לינה אישרה לו. חמוד! מזל טוב! טופ נוטש, אני הולכת לתת לו את פאסי, because he was literally the fussiest child ever, ובתור טודלר זה הרבה פחות מעצבן. חמוד! יום, זה בול השיער שרציתי שיהיה לו! אנחנו נעשה לו, בואו ניכנס לקריאייט סים ונעצב אותו! שלום! אז ככה הוא נראה, ככה הוא גדל, הוא כל כך חמוד, הוא כל כך חמוד I'm gonna die, he's so cute, I'm gonna die. יו, זה מותק! ליטרלי הוא יכול פשוט להישאר ככה, כאילו אני לא צריכה לעשות לו כלום. אז סיימנו עם המייק אובר של אנטוני בלום, זה הקלוז-אפ שלו, ככה הוא נראה מקרוב, הוא כל כך חמוד. אלה הלוקים שלו, יש לו שני everyday, זה הרשמי שלו, השינה, יש לו שניים, המסיבה, בגד ים, מזג אוויר חם ומזג אוויר קר. הוא כמובן פאסי, הוא עצבני. תגידו לי מה דעתכם על המקובר של אנטוני. היה לך יום נחמד של חופש מבית ספר לינה, נכון? בסדר, פעם באה נסיים את השאיפה. היום wasn't the day. אז ככה החדר נראה אחרי שאדם הפך את המיטה למיטת טודלר, ושינינו פה קצת דברים. נראה לי שבזה עם המקובר המוצלח אנחנו נסיים את הפרק של היום. לינה עלתה לשלב האחרון בשאיפה שלה. היה לנו גם ביקור מאוד inspiring בווטרינריה, ביקרנו גם בארקייד עם בן דוד שלנו ג'ספר, היו לנו מלא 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 שריפות לצערי הרב, הבאנו עוד נוצה אחת לאוסף, אז אנחנו כרגע בשבע מתוך 12, שזה נהדר. אנטוני הקטן גדל לטודלר, ואולי הוא יעשה לנו קצת פחות טרור עכשיו. לינה כבר וידאו גיימינג רמה 1, היא בחצי הדרך לרמה 2. אם נהנתם מהסרטון, בבקשה תיתנו לו לייק. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, בבקשה, בבקשה, תשקלו להירשם. תלחצו על הפעמון בשביל שלא תפספסו את הלייבים או את הסרטונים הבאים. תודה רבה רבה שצפיתם, ואנחנו נתראה בלייב או בסרטון הבא. ביי!